אתם רוצים לשמוע תמימות של יהודי? תקשיבו טוב. תסתכלו איך הוא מנצח את כל העולם. רבי ישראל בן שם טוב, הרב השלום, זכותי להגן על כל ישראל. סופר. פעם אחת התלמידים שלו, אומרים לו, רבנו, עושים כפרות בערב יום הכיפורים. כפרות, כפרות. איך עושים כפרות עם... עם כוונות כמו שצריך, כפרתי, תמורתי, חליפתי, איזה חליפה, בגיר של פולגת, של איזה חליפתי, תמורתי. רוצים לראות כפרות אמיתיות, אומר להם, אתם רוצים לראות כפרות אמיתיות? והשם טוב יש לו עיניים, רואה מסוף העולם לסוף, אמר להם, תיסעו לכפר פלוני, תגיעו לשם, יש שם איזה חיית אחד, תגיעו אצלו הביתה, תראו את הכפרות שהוא עושה. באים לאותו כפר, שואלים, מי זה הרב משה חיים? הרב משה חיים? משה חיים זה החיית, אתם מתכוונים? כן, החיית, החיית. הוא גר שם. בעל שם טוב אמר להם מההתחלה, אתם לא נכנסים, אתם לא עושים כלום, אתם בשקט עומדים בחלון ומתבוננים באיש. רבותיי, הם עומדים בחוץ, ערב יום כיפור. זאת אומרת, יום לי, לילה לפני כן. רואים את היהודי הזה יושב ככה. בנו של העולם. צריך לעשות כפרות. הגיע הזמן, צריך לעשות כפרות. בבקשה. הנה, אני מביא את הספר של העוונות שלי. הוא מתחיל לקרוא, כזה עובי. כל העבירות שהוא עשה כל השנה הוא כותב. עשיתי ככה ועשיתי ככה, דיברתי בקדיש, לא התפללתי במניין, לא אמרתי זה, לא אמרתי זה. בירכתי ברכת המזון בחופזה. ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת. הסתכלתי פה איפה שלא צריך, דיברתי מה שלא צריך, שמעתי מה שלא צריך. ת. הוא קורא, רבותיי, שעתיים, שלוש, הוא רק בוכה וקורא, בוכה וקורא. הוא מסיים. הוא עושה ככה. זה העוונות שלי שאני יודע שעוד מעט יהיו זכויות. עכשיו אני מוציא את הספר של העוונות שלך, ריבונו של עולם. תקשיבו טוב. שמעתם אותו? בתחילת השנה אשתו הייתה חולה, הבת הייתה חולה. זה כאב לו השן, זה. הוא קורא את כל הדברים שהשם עשה. הוא אומר, ריבונו של עולם, עכשיו נבוא, נראה שאני עשיתי יותר, אתה פחות. שאני מה ניכנס לזה? יאללה, בוא נפתח שנה חדשה, הוציא בקבוק, מזג לחיים, לחיים, שנה טובה! שמעתם? אלה רצו לרדת למטה, להוריד לו שני בוקסים, חוצפן, בואו לבעל שם טוב, הוא מזהיר אותם, לא לדבר איתו, חוזרים, לא רבי, מה זה? שמעתם? זה הכפרות הכי גדולות בדור, הוא עשה את זה בתמימות ובאמת מהלב שלו. זה לא חרטה, הוא אמיתי! אתם שמעתם רבותיי מה זה? משהו שבא מפה? יקראו, הוא באמת, הוא בא מפה.